טוב, אז כמו שאתם יודעים, אחד הטקסטים היהודים הכי מפורסמים בעולם זה ההגדה של פסח, נכון? זה כמעט כל יהודי מכיר את זה. זה דבר שכולנו קוראים אותו שנה אחרי שנה. וכל החיים שלנו אנחנו נתקלים בהגדה של פסח, זה לא... זה חלק מהותי מהחיים שלנו כל שנה ושנה, כל ילד קורא, מכירים, 4 קושיות, מה נשתנה, כל הדברים האלה, 4 בנים שהתורה דיברה נגדם, יודעים, כל אחד יודע את זה, דתיים, חילונים, חרדים, כל מי שיהודי מכיר הגדה של פסח. אבל לא תמיד שמים לב... זה, מה אתם עושים? אז גם, להקריתי, לא משנה. כן, קירו. לא תמיד שמים לב מה יש בהגדה של פסח. אפשר לחמות, זה לא קריטי, לא חשוב. מה שאתם... בשבילך, אני... בשבילי לא צריך, בשבילכם מה שטוב לכם טוב יש. זה תקופה קשה מאוד. הנה, חייבים לעבור תקופה קשה, בלי מזגן. למה להסתכן? על כל פנים, תראו שם חלות. כשאנחנו קוראים את ההגדה של פסח, אפשר לשים לב ולשאול שאלות, מאיפה בא הספר הזה? אז המצווה של לספר ביציאת מצרים כתובה בתורה, נכון? אבל כשאנחנו קוראים הגדה של פסח, אנחנו לא קוראים מהתורה. אנחנו קוראים ממתי? מימות חז"ל, נכון? רוב ההגדה של פסח מבוססת על סיפור שמספרים לנו חז"ל. וצריך לשאול מתי נהייתה ההגדה הזאת? מי המציא אותה? ולמה? או במילים אחרות צריך לשאול למה ההגדה של פסח מספרת לנו סיפור נורא מוזר. צריך לומר, למה הוא מוזר? כי למשל, מי לא מוזכר בכל ההגדה אפילו פעם אחת? משה רבנו. מי שהוציא אותנו ממצרים עם הקדוש ברוך הוא, ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. כן, ומצד שני יש פה כל מיני מדרשים ועניינים, אתה לא מבין מי נגד מי פה. למה ככה בנויה ההגדה של פסח? וכדי להבין את הפירוש הנכון, האמיתי, ההיסטורי של ההגדה של פסח, צריך לפני הכל לדעת מתי כתבו אותה. ואם אנחנו יכולים לראות, יש לנו סיפור אחד בהגדה שכולם זוכרים אותו, סיפור מפורסם. כתוב מעשה ברבי אליעזר, רבי יהושע, רבי אלעזר בן עזריה, ורבי עקיבא ורבי טלפון שהיו מסובים בבני ברק והיו מספרים ביציאת מצרים כל אותו הלילה, עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם, רבותינו, הגיע זמן קריאת שמע של שחרית. זה סיפור מוזר, נכון? למה סיפור מוזר? מה הם היו מדברים שם כל הלילה? דבר שני, למה צריך לבוא אליהם להגיד להם, הגיע זמן קריאת שמע של שחרית? מה, הם לא יכולים להסתכל החוצה? למה צריך להודיע להם את זה? אבל יותר מזה צריך לשאול, מי אלה? רבי אלעזר, רבי אליעזר, רבי יהושע, רבי עקיבא, רבי טלפון, מתי הם חיו? אז בואו נזכר קצת בשנים כדי להבין מתי כתבו את ההגדה של פסח. מתי היא התחילה? בשנת 70 חרב בית המקדש. 70 בספירה המצרית, במניינם. שנת 70 חרב בית המקדש. כולם זוכרים את זה כי אנחנו זוכרים 9 באב, אנחנו מציינים את חורבן הבית. אבל האמת היא שאחרי שחרב בית המקדש, טיטוס, הרשע, שחרר את בית המקדש, הוא לא גירש את כל היהודים בכלל. הוא שרף את בית המקדש, הוא לקח קצת את המורדים היהודים, לקח אותם מהכיכר שם ברומא, הייתם פעם בקולוסיאום ברומא? מי שמגיע שצריך להגיד תהילים, כי הרבה יהודים נהרגו שם אחרי חורבן הבית. אז יש שם, לקח כמה יהודים, אבל רוב היהודים נשארו בארץ. 90% נשארו. אבל אחר כך קרה עוד דבר. זה היה שנת 70. 62 שנה אחר כך, בשנת 132, פרץ מרד. מרד שני, איך קראו לו? מישהו זוכר? קראו לו מרד בר כוכבא. מרד בר כוכבא נקרא על שם הכוכב שלו, מי שהנהיג את העם, היה מפקד הצבא, קראו לו שמעון בר כוכבא. והוא יצא למלחמת חורמה ברומים. הוא כבר לא היה, הוא למד לקחים מהמרד הראשון של שנת 70. הוא הבין שאי אפשר להעמיד צבא מול הרומים. הוא אמר, אם אני אעמיד צבא, כמה אני אשיג? 80,000, 100,000. לרומים יש 15 ליגיונות של כל אחד 300,000 חיילים. אין לי סיכוי נגדם. אין לי סיכוי לעמוד נגדם. אז מה הוא עשה? הוא עשה שיטה אחרת. הוא עשה לוחמת גרילה. הוא בא, הוא הכיר את ארץ ישראל היטב, הוא היה בין הארץ. הם היו באים, נותנים לשיירה רומית, לגדוד רומי לעבור, מחכים שהם יקרצו איזה זווית במחר, מכים בהם, הורגים אותם, בורחים.
ככה הוא השמיד לגיון רומי שלם. 280,000 חיילים רומים. היחיד אגב, בהיסטוריה, בכל המרידות נגד הרומים, שמחק לגיון רומי שלם, זה בר כוכבא. זה התחיל שנת 132, והמרד הצליח. 3 שנים הייתה ממלכה עצמאית, הדביקו מטבעות של בר כוכבא, עד היום יש אותם. יש במוזיאון ישראל את כל המטבעות שהוציא בר כוכבא. אבל בשנת 135 הצליחו לדכא את המרד, הרומים הצליחו לדכא את המרד. וזה היה קיסר שקראו לו אדריאנוס. אדריאנוס הזה, יימח שמו. הוא הרג 70-80% מהיהודים. הוא התעלל בהם, והוא מחק את ירושלים, בנה שם מקדשים של עבודה זרה, עשה את המוות היהודי. למה אני מספר לכם את כל זה? כדי להבין מתי היה הגדה של פסח. כשאנחנו קוראים הגדה של פסח, אנחנו קוראים את זה בזמן מרד בר כוכבא. שהמנהיגים של העם, זה המנהיגים של מרד בר כוכבא. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם שאלה. כשאתה נמצא במרד, כשאתה נמצא מול אימפריה עוינת ששולטת בך, ואתה רוצה להעביר מסר לעם שלך, מה אתה צריך לעשות? אתה חייב לדבר בקודים. אם תגיד את הדברים כפשוטה, מה יעשו לך? יהרגו אותך. כתוב גמרא מפורשת, מסכת שבת דף ל"ג, נכון? שישבו 3 מחכמי ישראל, רבי שמעון בר יוחאי, רבי יוסי, רבי יהודה. רבי יהודה אמר, מה נעים מעשיה של אומה זאת? בנו שווקים, תקנו מרחצאות, בנו גשרים. רבי יוסי שתק, רבי שמעון אמר, בנו גשרים, בנו מרחצאות, עושים בהם זונות, לענג את עצמם, לקחת מכס, רדפו אותו עד חורמה. 12 שנה היה קרוב במערה. זאת אומרת, אתה לא יכול להגיד מה שאתה רוצה, כי יהרגו אותך. אז מה אתה עושה? אתה אומר דברים שמי שקורא אותם יוכל להבין את הקוד. אבל הגויים, הרומים, לא יבינו. לכן, רבותיי, נקרא את ההגדה של פסח, וזה מה שאני אראה לכם עכשיו בחצי שעה הקרובה בעזרת השם יתברך. כל ההגדה של פסח זה בעצם קוד אחד גדול שאומר לנו, מעביר לנו מסר. כל ההגדה של פסח. אין בה פרט אחד שלא מכוון להעביר לנו מסר באופן כזה שזה סוד, זה מתחבא מאחורי הסיפור של ההגדה. ובואו נתחיל מההוכחות לזה. אז יש לנו מעשה שקראנו עכשיו, רבי עקיבא, רבי טרפון, רבי אליעזר, רבי אלעזר בן עזריה, רבי יהושע, שישבו כל הלילה וסיפרו ביציאת מצרים. עד שבאו תלמידיהם ואמרו להם, רבותינו, הגיע הזמן קריאת שמע של שחרית. עכשיו תגידו לי, למי צריך להגיד שהגיע הזמן קריאת שמע של שחרית? למי שמה הוא עושה? שאיפה הוא נמצא? בחושך, שהוא מתחבא, נכון? אם הוא לא מתחבא, לא צריך להגיד לו הגיע הזמן, כי הוא רואה. זאת אומרת, הם היו במרד. הם ישבו באיזו מנהרה, בקודים. ועסקו ביציאת מצרים, הכוונה במה הם עסקו? בקודים. בשאלה איך נמרוד. בשאלה איך נמרוד ברומים. מה נעשה כדי לפגוע ברומים? ובאמת, שככה מתחילה ההגדה. ההגדה שלנו מתחילה בארמית. למה ארמית? שלא יבינו. הלחמה ענייה, דיאכלו הבאתנו במצרים. כל דכפין, יתה ויכול. כל דצריך, יתה ויפסח. אני רוצה לשאול אתכם שאלה. ההגדה מתי נכתבה? לפני חורבן בית המקדש או אחרי חורבן בית המקדש? עכשיו אמרנו. אחרי. כל דכפין, כל הרעבים יבואו ויאכלו. זה מובן, נכון? מה הכוונה? שמערכים את העניים. אבל מה זה כל דצריך? כל מי שצריך יתה ויפסח. יפסח, הכוונה קורבן הפסח. אבל אין קורבן הפסח. בזמן שנכתבת ההגדה אין קורבן הפסח. מה רצו להגיד לנו חכמים שהם תקנו את המשפט הזה? שיהיה. שצריך לשאוף את זה שיהיה. ולכן אומרים, השתה אחא עבדה. שנה הבאה בארץ ישראל. זאת אומרת, אנחנו עכשיו, ברוך השם אנחנו כבר לא עבדים. אבל הם אמרו לנו, עכשיו אנחנו עבדים, שנה הבאה בארץ ישראל, שנה הבאה בירושלים הבנויה. זאת אומרת, הסיפור של ההגדה זה סיפור שאומר לך, אל תהיה בשקט, תחכה, ותדע לך שיגיע היום, ואנחנו שוב נמרוד. עוד פעם אנחנו נמרוד בעולם. אבל האמת היא שזה רק רמזים בצדדים. הסיפור המרכזי בהגדה, זה סיפור שלא שמים לב, ואתם יודעים למה? בגלל ששרים אותו. לפעמים שאתה שר משהו, אתה לא שם לב לקשר. אנחנו שרים בהגדה, והיא שעמדה לאבותינו ולנו. שלא אחד בלבד,
עמד עלינו לכלותנו, אלא שבכל דור ודור עומדים עלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. אז אני רוצה לשאול אתכם שאלה. והיא שעמדה לאבותינו, ככה כתוב. מי עמדה? מי זאת היא? זכות. איזה זכות? מי? או, מה כתוב לפני? מה כתוב לפני? כתוב, והיא שעמדה, נכון? צריך לקרוא מה שכתוב לפני. אז לפני זה כתוב ככה. כתוב ברוך שומר הבטחתו לישראל, ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא מחשב את הקץ לעשות. כמו שאמר לאברהם אבינו בברית בין הבתרים. שנאמר ויאמר לאברהם ידוע תדע כי גר יהיה זרעך בארץ לא להם ועבדום ועינו אותם 400 שנה. וגם את הגוי אשר יעבוד הוא דן אנוכי, ואחרי כן יצאו ברכוש גדול. מי לא כתוב פה? לא כתוב פה מצרים. לא כתוב פה על יציאת מצרים. כתוב פה שעל כל גוי שישעבד את עם ישראל, יש ברית בין הבתרים. לא משנה איזה גוי. כל גוי שיבוא ויפגע בעם ישראל, הקדוש ברוך הוא כרת ברית עם אברהם אבינו, שהוא יגאל אותנו מהשעבוד. ולכן, בהגדה של פסח, מה אומרים? אומרים אחד לשני, והיא שעמדה לאבותינו, היא תעמוד גם לנו. שלא אחד בלבד, לא, אנחנו לא מדברים היום על יציאת מצרים. זה היה. זה היסטוריה. אנחנו מדברים על ההווה. לא אחד בלבד עומד עלינו לכלותנו, אלא שבכל דור ודור, גם בדור הזה, באים עלינו לכלותנו. והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. מה המסר שעובר פה מתחת למילים? המסר שעובר פה מתחת למילים זה שאנשים באותו הדור של ההגדה של פסח, לפני 2000 שנה, 1800 שנה, הם היו מיואשים. הם אמרו, זהו, באו הרומים, השמידו אותם, אין. אומרים חז"ל, אל תדאגו, אל תדאגו. בכל דור ודור באים עלינו לכלותנו, וגם בדור הזה, הקדוש ברוך הוא מצילנו מידם. או במילים אחרות, אל תיכנעו. אל תתייאשו, אל תפחדו, תדעו את זה, שבכל דור ודור יבואו עליכם, זה נכון, אבל הברית היא לא ברית על יציאת מצרים, היא ברית על הכל. ולכן אמרו, איך נגיד את זה באופן כזה, שאנשים לא יבינו, כי גם הרומים קוראים את ההגדה. אז עכשיו אתה אומר, והיא שעמדה לאבותינו ולנו, שלא אחד מבעם, יבוא הרומי, יגיד, מה זה? תגיד לו, זה היה המצרים. אם אתה רואה כתוב לפני זה ברית בין הבתרים, זה בסדר. אתה לא אומר בוא נלחם ברומים. זה בדיוק הכוונה. ההגדה של פסח אומרת, אתה צריך לדעת שאתה יכול למרוד בגוי שעומד לפניך. ואחר כך, ההגדה אומרת דבר עוד יותר קיצוני, ועוד יותר מפתיע, שהיא מספרת על יציאת מצרים. כתוב, חייב אדם לראות את עצמו בכל דור ודור, כאילו הוא יצא ממצרים. אתה אומר, מה? אבל לא יצאתי ממצרים. מקסימום יצאתי מטורקיה. לא יצאתי ממצרים. איך אני אראה את עצמי כאילו יצאתי ממצרים? מה הכוונה? מה זאת אומרת? מה, אני אשים בגדים של פרעה? מה אני אעשה? אלא מה הכוונה? הכוונה חייב אדם, בכל דור ודור, לחשוב איך הוא מגיע לגאולה. איך הוא מורד בפריץ, ומגיע לארץ ישראל. איך הוא מפסיק את הגלות? זה הכוונה לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. לא לחשוב שאתה מספר סיפור של פעם. אתה מספר סיפור של עכשיו, ולכן כל ההלכות של פסח שצריך להסב, כל הדברים, 4 כוסות של גאולה, הכל נועד לדבר אחד, שאדם ירגיש שהוא בן חורין. למה? כי אדם, בשביל לצאת מעבדות וחירות, הדבר הראשון שהוא צריך זה להפסיק בעצמו להיות עבד. אם הוא רגיל להיות עבד, הוא עבד. הוא נשאר עבד תמיד. זה פעם סיפר לי מישהו, הייתה לו עובדת זרה, פיליפינית, שטיפלה בהורים שלו. והיא הייתה מסורה מאוד, והם אהבו אותה מאוד, והיא הייתה טובת לב. הייתה מטפלת בהורים טיפול נפלא. הוא אומר שההורים היו יושבים לאכול, הם לא היו סיעודיים, אבל היו צריכים עזרה. כשההורים היו יושבים לאכול, היא לא הייתה יושבת לאכול איתם, הייתה עומדת, ככה בצד, מחכה לראות מה כל אחד צריך, מה גישה, מה
מביאה, מנקה, מסדרת, וזה, כולם סיימו, ישבה לאכול. יום אחד, הייתה חתונה במשפחה שלנו, של נכדה, של אותם זוג זקנים שטיפלו בהם. הייתה חתונה של נכדה. ומכיוון שהם היו כל כך קשורים אליה, לעובדת הזרה, הם הזמינו אותה, לא בשביל לטפל בהורים. אמרו לה, זה את לא חייבת לבוא. אורחת, תבואי אורחת, תאכלי, תשתי. בשמחה רבה. ובאמת היא אהבה אותם, והיא באה לאירוע. הוא אמר לי, ראיתי דבר מדהים. היא לא הצליחה לשבת. היא עמדה ככה, כמו כאילו היא בצרית. אמרנו לה, תשבי, את אורחת. היא לא הצליחה. ואדם שמתרגל לחיות באופן מסוים, כדי לעשות את הסוויץ' בראש, להפוך להיות בן חורין, זה הדבר הכי קשה בעולם. אין לך דבר יותר קשה מזה. אתה לוקח עבד, אתה אומר, רוצה לחופשי, הוא לא יודע מה לעשות עם עצמו. לכן, כדי לצאת מהעבדות וחירות, הדבר הראשון שאדם צריך לעשות זה מה? זה בעצמו בעבודה פנימית. להגיד, אני בן חורין. אני מפסיק להיות עבד. והדבר הזה, אין לך יותר קשה ממנו. לכן, מי גאל אותנו ממצרים? מי דיבר עם פרעה? משה, נכון? משה הוא לא היה עבד יום אחד. משה גדל בבית פרעה. כי מי שהיה עבד לא יכול לשחרר עבדים. וגם בני ישראל, אחרי שמשה מושך אותם בכוח ממצרים. מה הם עושים כל הדרך במדבר? מתלוננים. הם אומרים, זכרנו את הדגה, את האבטיחים והקישואים והבצלים. זכרנו את הלחמאג'ון שבטורקיה. זכרנו את כל הטוב שהיה פעם. התרגלנו. אבל הייתם עבדים. לא נורא. העיקר שהיה מכל מה שחסר. לכן, כשאדם מגיע לבין סדר, ושאנחנו רוצים להיגאל מהאויבים שלנו, הדבר הראשון שחז"ל עושים כדי ללמד אותנו למרוד, קודם כל תהיה אתה בעצמך, כאילו אתה בן חורין. כאילו אתה אוכל סעודת מלכים. אגב, ההלכות של הסדר, זה דברים מוזרים. נכון, יש דברים שאתה לא מבין את המקור שלהם. כרפס. מה זה כרפס? אתה מתחיל את הסעודה, מגיע, עושה קידוש שאנחנו עושים בכל יום, בכל שבת, בכל חג, נכון? זה רגיל. בקידוש רק הבדל אחד שכולם שותים, נכון? אבל קידוש רגיל. שונה קצת יותר מסובך. בטח כבר למדתם, יש יקנאה, אז יש יין, קידוש, נר, הבדלה, זמן, בגלל שזה מוצאי שבת, יש הרבה שנה מסובכת. אבל אחרי שאתה עושה את הקידוש, אתה שותה יין, זה כל פעם. אחרי זה יש נטילת ידיים בלי ברכה, אוכלים כרפס. ירק, תאבלים אותו, מה אכלו בטורקיה כרפס? סלרי? כמו פה? מה אכלו? סלרי, כן, לוקחים כרפס, טובלים אותו, אוכלים. מה זה? מה זה כרפס? למה עושים את זה? איפה זה נולד? זה כתוב בגמרא. אבל מה זה קשור ליציאת מצרים, לסדר? אז אומרים ראשי תיבות, כרפס, כלל, ראשון, פה סגור, כל מיני דברים יפים, דרשות יש בלי סוף. מה הפשט, אתם יודעים? אני אגיד לכם מה הפשט. בזמן של הרומים, מלכים היו פותחים ככה את הסעודה. בירק. זאת אומרת, מה הרעיון? הרעיון זה להגיד, אני מלך, אני בן חורין. זאת אומרת, שאבותינו, לפני 1800 שנה תקנו את ההגדה. הם רצו לחכות את המלכים, שכל אדם ואדם ירגיש כאילו הוא מלך. זה המטרה של הליל סדר. להרגיש בן חורין אמיתי. להיות משוחרר מכל הטרדות, מכל הפחדים. למה? כדי שיוכל לקום ולהיגאל. כי רק בן חורין יכול להיגאל. ולכן הכרפס שאנחנו עושים בליל סדר, זה עוד דבר שעושים אותו כדי להיות בני מלכים. אז תגידו, אולי בזמננו זה לא שייך, כי בזמננו זה, יש לנו מנהגים אחרים שהולכים, זה לא משנה. הרעיון הוא שאוכלים לאט, עושים דברים בסדר, עושים אותם בצורה כזאת שלא נשאית כל הזמן שבעולם. לא אומר, צריך לעבוד, לא צריך לעשות כלום. אני בן חורין, אני משוחרר. לכן, למה אוכלים ושותים בהסבה? מה זה הסבה? הסבה זה לא נוח, נכון? למה אוכלים ושותים בהסבה? כדי להגיד, אנחנו אוכלים ושותים כמו מלכים. כי המלכים פעם הסבה זה היה נוח, כי היו יושבים על קריר ועל רצפה. ואז זה נוח מאוד, נשענים ככה על הכרית, גם עדן. אבל למה עושים את זה? כדי להגיד, אנחנו בני מלכים. אנחנו בני חורין. אנחנו חיים איך שאנחנו חושבים שטוב לנו. וזה בדיוק הנקודה. זה בדיוק מה שחז"ל רצו להעביר, שאנחנו קוראים את ההגדה בסדר,
מה שצריך לספר לילדים, תכף נדבר על זה, גם מה יספר לילדים ולנכדים שלנו, מה שצריך לחשוב בתודעה שלנו, זה איך אנחנו אנשים חופשיים. כי הדבר הכי קשה בעולם זה לא לאבד תקווה. שאתה עבד, שאתה בגלות, לא לאבד תקווה. בנבואה של יחזקאל, בחזון העצמות היבשות, אתם יודעים, יש שורה בתקווה, בהמנון, מה אומרים? עוד לא עבדה תקוותנו, התקווה בת שנות 2000, נכון? למה, איפה זה בא? זה בא מהנביא. בנבואה של חזון העצמות היבשות, העצמות היבשות, אמיתיים, אומרים, עבדה תקוותנו. אז המשורר כתב, עוד לא עבדה תקוותנו, כי באמת בסוף הנבואה מגיעים ומתחדש, העצמות מתחדשות, והקדוש ברוך הוא קורם עליהם אור וגידים ובשר, והם חוזרים לתחייה. זה חזון העצמות היבשות. אז אדם צריך שיהיה לו תקווה. צריך שיהיה לו מחשבה על איך הוא יכול בעצמו להוציא, לגאול את עצמו, ולצאת מהמצרים ולצאת לגאולה. ורק ככה, אנחנו לצאת. זה מה שחז"ל מספרים לנו, סיפור שלם של הגדה של פסח. נועד לספר לנו את הדבר הזה. זאת אומרת, למי מספרים? אגב, החג של פסח, למי הוא שייך? מה המצווה? והגדת למי? לבנך, או במילים אחרות, עם מי צריך לדבר? לילדים. זה לא בשבילך. לא בשבילים. בשביל הילדים. כל בסדר, זה בשביל... אין ילדים, ספרו אחד לשני. אדם לבד יספר לעצמו, זה גם כתוב. כתוב במשנה, נכון? אבל כתוב אפילו כולנו חכמים, כולנו נבונים, כולנו יודעים את התורה. מצווה עלינו לספר ביציאת מצרים. למה? כי חכם, נבון, יודע את התורה, זה לא יעזור לך. אתה צריך להיות חופשי. לכן אתה חייב לשנות את עצמך על איך יוצאים מעבדות וחירות. ולכן, כשמספרים לילדים, כל המטרה של הילדים בסדר, כל המטרה, זה לספר לילדים איך יוצאים מעבדות וחירות. איך אנחנו נהיה נכורים. ולכן, יש פה ברוך השם, אנשים דור שעלה לארץ, שהגיע, או שההורים שלו עלה לארץ, או שבעצמו הגיע לארץ עוד יותר. זה הדברים שהכי חשוב לספר. זה, למה? כי הרבה פעמים, מה קורה? מה קורה? אמרתי לכם, אפשר להיות עבד, אפילו שאתה בן חורין גמור. כי זה תלוי בך, בעצמך. כשאתה חי את החיים שלך פה, אתה נולדת בארץ ישראל, אתה לא יודע כלום, אתה חי איתו. עכשיו קצת קשה, כי כבר כולם רואים שגם פה יש בלגן בתקופה הזאת. אבל אתה יכול לחיות על זרד אופניים, להגיד הכל בסדר, אתה יכול להגיד לא, אתם צריכים לדעת, אני יצאתי מעבדות וחירות. אני נולדתי עבד. אני נולדתי במקום שאי אפשר היה לצאת עם כיפה ברחוב ככה. אי אפשר היה. אני נולדתי במקום שהיה שלטון של גויים שידענו שאסור להתגרות בהם. נולדתי במקום שידעתי שאסור להתגרות בילדים של הגויים, כי זה יכול להיות מסוכן, כי מי יודע מה יקרה. נולדתי במקום שבבית דיברתי שפה אחת וברחוב שפה אחרת. לא אותו דבר. הייתי בעולם אחר. ואני יצאתי מעבדות וחירות. אני באתי מהמקום הזה, כמו כל היהודים וכל העולם, הגעתי לארץ ישראל. בשביל זה תקראנו הגדה של פסח. שנוכל לספר את זה. זה יותר חשוב פי אלף. עכשיו אני אגיד משהו פרובוקטיבי, אבל זה נכון. יותר חשוב לספר לילדים שלך, לנכדים שלך, איך יצאת מטורקיה, מאשר איך בני ישראל יצאו ממצרים. כי זה איך יצאו ממצרים, כולם יודעים. זה כולם לומדים בבית ספר, מה כתוב על 10, אין ילד בישראל שלא יודע מה זה 10 המכות בקריאת ים סוף. זה לא לספר ביציאת מצרים. לספר ביציאת מצרים, זה לא לספר אירוע היסטורי, זה לספר מה היה בכל הדורות. איך אנחנו יצאנו בכל הדורות מעבדות וחירות. וזה לספר בעיקר איך אני יצאתי מעבדות וחירות. זאת אומרת, במילים אחרות, כשאתה גדל בתור ילד יהודי, ילד פה בישראל, המצווה של ההורים שלך, של הסבים והסבתות שלך, של המורים שלך, של המחנכים שלך, של הדודים, של כל המבוגרים, זה לספר לך כמה זה לא ברור מאליו שאתה פה. כמה זה יכול, כמה אתה לא מבין, כמה זמן זה היה אחרת. דורות על גבי דורות, על גבי דורות זה היה אחרת. באיזה נס הגעת לפה? באיזה נס? הרי אנחנו מאיפה הגענו, אתם יודעים? לא הגענו מטורקיה, מאיפה הגענו? מאיפה הגענו לטורקיה? מספרד, נכון, לפי השמות משפחה שלנו, נכון? אנחנו הגענו מספרד. אתם יודעים מה היה בספרד? 1492, גירוש ספרד, זה שהמשפחות של כולם עברו לטורקיה, ואז היה. אתם יודעים מה היה? כמה יהודים היה, מישהו יודע?
500,000. היה 500,000 יהודים, קצת יותר קרוב ל-600,000. אמרו ליהודים, יש לכם חודש, 30 יום, בתשעה באב. זאת אומרת, אמרו להם את זה בט' תמוז. אמרו להם, יש לכם 30 יום להחליט. או שמד, שאתם מתנצרים, או לעזוב בלי כלום. היו עשירים גדולים, היהודים בספרד היו עשירים הכי עשירים. יותר מהמוסלמים, יותר מהנוצרים, יותר מכולם. למה? כי מה היו עושים? היו בנקאים, כבר אז. הבנקים הראשונים בעולם היו אז בספרד. היו סוחרים בכסף, מטבעות. למה? אגב, לא בגלל, תמיד אומרים, היהודים אוהבים כסף, זה אנטישמיות. האמת היא שפשוט היהודים היו נאמנים. הנוצרים לא סמכו אחד מהשני. הוא יזייף, הוא זה. היהודי הייתה חותמת התקשרות שהוא לא מרמה. למה לא? כי הוא מפחד. מפחד מהפריץ. לכן זה מה שעשו. עכשיו, הכנסייה, מה היא רצתה? רצתה כסף של חייבים, כי כל פעם היו לוקחים הלוואות מהיהודים, עכשיו אני חייב לו 500,000, מה אני אעשה? אפשר לגרש אותו, לקחת את 500,000 בחזרה, ככה, ומה שנקרא מחיקת חובות, תספורת. אז אמרו ליהודים חודש ימים, או שאתם עוזבים, או שאתם מתנצרים, או שאנחנו הורגים אתכם. חודש ימים להתארגן על החיים שלמים. עכשיו, מה אתם, זה לא כמו היום. לא היה משרד של האו"ם לפליטים. אתה יצאת לאן אתה הולך. לא יודעת לאן אתה הולך בכלל. זה לא היה כמו עכשיו. מה חיכה לך? כלום ושום דבר. מה היה אגב בטורקיה, אתם יודעים? ב-1492 האימפריה העות'מאנית, לא בימי הזוהר שלה. הייתה תקופה קשה. היה עוני גדול. הסולטן העות'מאני הסכים לקבל יהודים כי אמרו לו שהיהודים יודעים לעשות עסקים. אז הוא אמר, אז אני אקח אותם. אבל איך הגיעו? עם מה? אתם יודעים ככה, בלי כלום. מי שראה פעם את התמונות ועליהם, את התמונות של ניצולי שואה, שאתה רואה אנשים מגיעים בשקית, ככה, רזים, בן אדם בן 30, שוקל 20 קילו, עם שקית ככה, הולך לאונייה, בלי שהוא יודע בכלל, ככה הגיעו בספרד, אין לנו תמונות כי זה לפני 500 שנה, ככה הגיעו. כמה מתו בדרך, אתם יודעים? יותר מחצי. יותר מחצי מתו בדרך. כמה התנצרו? וגם להם אחר כך עשו בעיה. 100,000. יש סברה, יש טענה מחקרית, שיש היום בספרד למעלה מ-12 מיליון יהודים, צאצאים של יהודים, על פי ההלכה. 12 מיליון, תבינו. זה כמעט חצי מכל יהודי העולם. כל יהודי העולם זה 14 מיליון. מה עשו לנו? וכל זה הקדוש ברוך הוא עשה שישרדו, ומי ששרד, שרד בקושי. והיה דור, ועוד דור, ועוד דור, ועוד דור, ובסוף אנחנו הגענו לפה. מה שלא זכרו 1,800 שנה. מה שלא זכרו הסבים והסבתות שלהם. מה שלא זכרו הסבים והסבתות שלהם. והסבים והסבתות שלהם דורות, דורות, דורות אחורה. זכרו רק שגרשו אותם ממקום למקום. שיעברו מצרה לצרה. אנחנו ברוך השם הטורקים היה את הגלות הכי טובה. זה נכון. באימפריה העות'מאנית היה הרבה כוח, היה כסף, היה עוצמה, ועדיין מה היה? היה שלטון של מוסלמים. היה אסור ליהודי ללבוש בגד ירוק, אתם יודעים את זה? אסור. אתה לובש בגד ירוק, לפני 100 שנה בטורקיה, 150 שנה בגד ירוק, מה הגזר דין שלך? מוות. סיימת. אסור לרכב על סוס. רק למוסלמים מותר לרכב על סוס. זה לא היה פשוט. היה מיסים, מיסי גולגולת, דימים, מיסי גולגולת ליהודים, ששילמו לעות'מאנים בלי סוף. מי? זה חיים? זה לא חיים. 2000 שנה כמעט, בלי חיים. ואנחנו זה חיים. זה יותר גדול מצד מצרים. זה מה שצריך לספר לילדים שלך. זה הגמרא אומרת, שהנביא ירמיהו אומר, שלעתיד לבוא, תשכח יציאת מצרים. לא שתשכח לגמרי, שתהיה תפלה לגאולה האחרונה. כי בגאולה האחרונה הניסים יהיו יותר גדולים. ובאמת תגידו לי, איזה נס יותר גדול? יציאת מצרים או הקיבוץ גלויות שלהם? מה אתם אומרים? בטח ששלנו. בטח ששלנו. אבל יציאת מצרים, מאיפה באו? איפה היו כל היהודים? מקום אחד. מקום אחד! חזרו, נכון? אנחנו מאיפה באנו? כל העולם. מארבע כנפות הארץ. כל העולם. יציאת מצרים, כמה שנים היו שם? 210. זה זמן שאפשר לשרוד, עם. אנחנו כמה שנים היינו? 2000. קרוב ל-2000. אתם יודעים, יש מחקר על עמים שנמחקו מהעולם. כמה שנים הצליחו לשרוד עמים מחוץ, בגלות.
עשו מחקר על 11,200 קבוצות אתניות. הקבוצה ששרדה הכי הרבה זמן הייתה 180 שנה. עם ישראל שרד 2,000 שנה. ואנחנו חזרנו, אין נס יותר גדול מזה. זה הנס הכי גדול בהיסטוריה. וזה כל זה כתוב בתורה בפרשת מצרים. והדבר הזה, זה מה שצריך לספר לילדים. זאת אומרת, שבאו חז"ל ותקנו לנו הגדה של פסח, הם לא רצו שנגיד דרשות יפות. עם גימטריות, זה גם טוב, זה מותר, זה לימוד תורה, זה דבר גדול. אבל הם אמרו, חייב האדם לראות את עצמו, כאילו הוא יצא ממצרים. הם אמרו, תדע לך, שאילו הקדוש ברוך הוא לא הוציאנו ממצרים, עדיין אנחנו ובנינו ובני בנינו עבדים לפרעה. ואני שואל, הרי אין פרעה. אין פרעונים כבר על 2,500 שנה. על מה הם מדברים? בזמן חז"ל לא היה פרעונים. איך חז"ל אומרים, אם הקדוש ברוך הוא לא הוציא אותנו ממצרים, עדיין אנחנו עבדים לפרעה. היינו יכולים לבוא אליהם ולהגיד להם, רבותינו, אין פרעה. אתם יודעים את זה, בזמנם לא היה פרעה. הם היו אומרים, אתה לא הבנת. פרעה זה לא ההוא ששלט במצרים. פרעה זה יכול להיות פרעה, זה יכול להיות נבוכדנצר, זה יכול להיות היטלר, וזה יכול להיות כמאל אטאטורק, זה יכול להיות כל אחד. מובארק, שישי, כולם. בלי סוף. כל דור והפרעה שלו. ולכן אתה צריך להגיד, הקדוש ברוך הוא הציל אותי מהפרעה שאני הייתי יכול להיות תחתיו. עכשיו אתם רואים את החדשות, מה קורה בטורקיה, אתם אומרים, הציל אותנו מחתיכת פרעה גדול, הציל אותנו הקדוש ברוך הוא. נכון איציק? איזה צרות, אין אינטרנט כבר, לא יודע כמה. כן? פרעה רציני. ואתה יכול להבין איזה נס גדול לקדוש ברוך הוא עשה. איזה זכות שבכל הדורות האלו, נשארו בגלות, ואותי בחר הקדוש ברוך הוא להביא פה לארץ ישראל. זה דבר שאין כמותו. זה הסיפור של פסח. זה מה שצריך לספר לילדים. זה מה שצריך לספר לכם. צריך לכתוב על זה ספרים, צריך לדבר על זה, להגיד, להזכיר, להראות תמונות וזה. למה? שלא חס ושלום שישכחו את הנס הזה. כי מה קרה? תראו. בני ישראל יוצאים ממצרים, והם חוטאים, הם עושים חטאים חמורים מאוד. 2 חטאים שבגינם הקדוש ברוך הוא מחליט להשמיד את כל הדור כולו. חטא העגל, חטא המרגלים. אף אחד מאלה שיצאו ממצרים לא נכנס לארץ, חוץ מיהושע וכלב. כל השאר מתים. מגיע דור חדש. מה קורה עם הדור החדש הזה? מה הבעיה של הדור הזה? שהוא כבר אומר, אני נולדתי בארץ, הכל בסדר. אז מה מתחילים? מתחילים לחתום. כתוב בסוף ספר יהושע, שהיו זקנים שהאריכו ימים אחרי יהושע, עוד 22 שנה, ואז מגיעה תקופת השופטים. מה קורה בתקופת השופטים? כולם עובדים על עבודה זרה, כולם חוטאים, כולם מתנהגים בפריצות ובגילוי עריות ופילגש בגבעה ופסל מיכה, כל זה 300 שנה של חטאים. איך יכול להיות? סבא שלך יצא ממצרים. איך יכול להיות שסבא שלך יצא ממצרים ואתה עובד עבודה זרה? איך יכול להיות שסבא שלך יצא ממצרים ואתה עובר על גילוי עריות ושפיכות דמים? איך יכול להיות? תשובה, כי סבא לא סיפר לך מה היה. כי אתה לא יודע. כי במקום לשמוע איך הגעת בניסי ניסים, איך הקדוש ברוך הוא הביא אותך על כנפי נשרים ממצרים לארץ ישראל, או אמרנו נס יותר גדול, הביא אותך מטורקיה לארץ ישראל, עשית רק 5 יחידות מתמטיקה. יכול להיות שתהיה הכי טוב בהייטק. יהיה לך משכורת עם 6 ספרות בגיל 40, יכול להיות, אבל אתה לא תדע מי אתה אפילו. ואתה תשכח מאיפה באת. וזה יותר גרוע מהכל. בשביל זה יש לנו פסח. לא בשביל לספר על יציאת. ביציאת ישראל סיפרנו עכשיו בתפילת ערבית. נכון? אמרנו ואמונה כזאת, וקיים עלינו, כן, המעביר בנה בגזרי הסוף. אנחנו אומרים, כל יום אנחנו אומרים. בשביל לספר על יציאת מצרים, יש לנו תפילת שחרית, שירת הים, אנחנו יודעים את הכל. למה יש להם פסח? לא בשביל שאנחנו נדע, בשביל שהילדים שלנו נדע. שהנכדים ידעו, שהנינים ידעו, שכולם ידעו. מה קרה? ולכן, זה החג הכי חשוב בשעה. לא לחינם הקדוש ברוך הוא עשה לנו דבר מדהים. שאנחנו, עד לא מזמן, היה לנו פסח בחודש ניסן. החג הבא מתי היה? בסיוון.
שבועות, נכון? בין פסח לשבועות יש 50 יום, ספירת העומר, עוד מעט מתחילים. הקדוש ברוך הוא שם לנו באמצע. באמצע שם לנו את יום העצמאות, את כל הדברים של קום המדינה. למה? שנזכור. דע מאין באת, לאן אתה הולך. באת מיציאת מצרים, ואתה הולך לארץ ישראל. באת מהגלות, ואתה הולך לגאולה. באת מהנכר, ואתה הולך לארץ אבותיך. ולכן זה יוצא מושלם. זה בדיוק באמצע של ספירת העומר. בימים בין פסח ושבועות. כלומר, יוצא לנו שהקדוש ברוך הוא הגיע לנו נס אחרי נס, שנדע שהגאולה ממשיכה. כתוב בגמרא, אז אתם מכירים, כתוב במשנה, משנכנס אב ממעטים בשמחה. ואז הגמרא אומרת, במסכת תענית, כשם שנכנס אב ממעטים בשמחה, משנכנס אדר מרבין בשמחה. אומר רש"י, וזה לא הרבה יודעים, רש"י אומר, משנכנס אדר מתחילים לעמוד בשמחה. איפה השמחה הגדולה באמת? בניסן. כי הניסים הולכים ומתגברים. קודם כל יש נס קטן, פורים. פורים זה נס בגלות. נכון? בגלות, ונשארנו בגלות. אחר כך יש נס יותר גדול. יש פסח. שזה יציאה מעבדות וחירות. מה שרש"י עוד לא ידע, שאחרי זה יהיה נס עוד יותר גדול. בחודש אייר. שזה לצאת מהגלות האחרונה לגאולה שלמה אחרי 2000 שנה. הסיפור הזה הוא הנס הכי גדול. ולכן לפני שאנחנו מגיעים אליו, צריך לספר סיפור. צריך להגיד לילדים שלנו, הסיפור הזה הוא לא בן 76 שנה, לא. בן 300 שנה. מאז היינו משועבדים, וניסינו לצאת לגלות, ועכשיו הצלחנו. וזה העיקר, זה העיקר הגדול. כשאנחנו קוראים את ההגדה, כל דבר, אין לנו הרבה זמן, ואפשר לעבור פה מילה, לראות שכל הסיפור של ההגדה, שעל פניו הוא לא קשור אחד לשני. זהו, מה ביקש לבן הארמי, יוסף יעקב אבינו, אתה אומר, מה לבן, מה יעקב, איפה זה, מה זה קשור להגדה של פסח? כן, למה? כי יעקב אבינו הוא הראשון שיצא לגלות. ויעקב אבינו בורח מעשיו. עשיו רוצה להרוג אותו. אמא שלנו הולך לגלות, איך? 22 שנות גלות. זהו, הוא נד מזה, מהמשעבד הראשון. מלבן. לבן, הוא פרעה, או הוא נבוכדנצר, הוא ארדואן, כולם. אומרת, זה כבר אז. ההגדה של פסח אומרת לנו, בוא תקרא את הסיפור של עם ישראל דרך החיים שלך. דרך מה שאתה עברת. דרך מה שאתה עברת. אתה תספר לילדים שלך. אתה תספר. אנחנו, הדור שלי, הוא כבר לא יכול לספר לילדים שלנו מה שהסבים והסבתות שלנו סיפרו להם. אנחנו מספרים סיפור אחר, גם יש מה לספר. ברוך השם שהרבה צרות, כן עכשיו. כמו שאתם רואים, גם לילדים שלנו כבר יהיה מה לספר. נכון? כי הסיפורים ממשיכים. סיפורים ממשיכים, החיים עוד מאתגר כאן, עוד לא פשוט. לא פשוט עדיין, נכון? לא כזה. אתמול, שלשום, הייתי בחתונה של גיסתי. אחות של אשתי התחתנה. בצומת, זה היה צומת מסמיה, בני ראם, אגדתה. כן. יש לנו האזור של האולמות. איך שהחופה היה, שומעים, בום, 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 שבע פיצוצים. אמרתי, מה זה, באולם ליד עושים זיקוקים. אז חשבתי רק ערבים עושים זיקוקים. אמרו לי, לא, זה פיצוצים, זה יירוטים מרצועת עזה. מסתכלים, פותחים את הטלפון, אבא שלי מראה לי. כל האזור הזקות חוץ מהאזור שלו. ככה, אנחנו היינו הגבול גזרה. יוצאים החוצה, שומעים את ההזדקה מרחוק, אתם מכירים את זה, שומעים. כמו פה שיש בחולון, שומעים. אמרתי, ברוך השם, ברוך השם. אנחנו נמצאים בארץ ישראל, בחתונה, בונים עוד בית בעם ישראל, וזה. ויש לנו פיצוצים על הראש. והתרגלנו. זאת אומרת, אנחנו יכולים לחיות גם ככה. אנחנו לא, הקדוש ברוך הוא, בסדר, עדיף להיות פה עם פיצוצים, אפשר להיות בכל מקום אחר. טוב יותר איתך פה מאשר בכל מקום אחר. ושהילדים שלנו ישאלו, תגידו, איך היה לכם שהייתם ילדים? לא שואל, אני כבר ברוך השם מבוגר, שישאלו את הילדים שלי, איך היה לכם? תדעו, אני תמיד אומר, כל הילדים שלי עד גיל שנה היו בממ"ד. לא היה אחד שהגיע לגיל שנה בלי לעבור בממ"ד פעם אחת. אפילו הבת שלי נולדה בשנה שקטה, היינו פעם אחת אצל ההורים שלי, היה בטעות. מזג אוויר, אתם מכירים את זה? מזג אוויר פתאום יושבים ארוחת ערב והזעקה. אנחנו בממ"ד אמרו, לא, היה תקלה, מזג אוויר, סופת ברקים, ירו לראשון. כן, סופת ברקים, גם זה קורה. אבל אתה אומר, גם לילדים שלך יהיה כבר מה לספר. על כמה תלאות עברנו בשביל להגיע לגאולה. הסיכוי שכן, קל וחומר בנו של קל וחומר.
שאתם שיושבים פה, שחלקכם באתם מהגלות. זה דבר שצריך לספר אותו, גם שעה שעברה אמרתי את זה פה. אני חוזר לעצמי, כי זה דבר חשוב, אני לא אוהב לחזור לעצמי, אבל זה דבר כל כך חשוב, באמת. לספר שיצא הספר, על ניסים בחר, חכם ניסים בחר, על הרב. אז הרב טל, אז הביא לי את הספר. קראתי את הספר הזה, איך שקיבלתי אותו 3 פעמים. בשבועיים, כל שבת, 3 פעמים רצוף קראתי את הספר, ואני חושב מאז כבר סיימתי אותו 8 פעמים. למה? כי הספר הזה לא חשוב בשבילכם. אתם יודעים, אתם פגשתם את הרב. אתם פגשתם אותו. הנכדים שלנו, הם לא ידעו כבר. הם לא יבינו. הם לא ידעו מה זה. הם לא יצליחו לדמיין מה זה החיים האלה. וזה למען ידעו דורותיכם. למען ידעו דורותיכם. איך הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו ממצרים. בניסי ניסים, בתלאות, בסיבוכים, באתגרים, בבלגן. ככה יצאנו ממצרים. וזה מה שצריך לעשות. לספר, לא לשמוע. לספר כמה שיותר, להקליט, לכתוב, הכל. כדי שיזכרו את הסיפור של כולנו. אז באמת אני אומר, יהי רצון, המשאלה שלנו בפסח, זה שהסיפור שלנו, של כל אחד מאיתנו, וכל שכן, עוד פעם, של מי שהגיע לארץ, מחוץ לארץ, כל שכן, של מי שהגיע בגלות, שהסיפורים האלה יישארו לדורי דורות, ויישארו לעם ישראל, ומתוך כך הילדים שלנו ילמדו אותם לא כסיפור היסטוריה, אלא כקריאת כיוון, לאיך אנחנו צריכים לחיות חיים נכונים. בעזרת השם שלנו חג שמח. ברוכים תהיו. רבי חיים, רבי חיים, רבי חיים,